קודם כל אני אענה ככה בקצרה לחבר הכנסת בליאק. אתה יודע, ינאי המלך אמר לשלומציון המלכה, היזהרו מהצבועים. אתה עולה לכאן כל פעם, אני רואה אותך מלא ארס שנאה, אין לי מושג על מה. כל הפרצוף שלך מתקרקם ומשקר בצרורות. אתה יודע, פונוגרפיה זה שאלה של גיאוגרפיה. הרי אתה מדבר על הממשלה שלנו, הרי לכם היה קואליציה של 56 איש. אתם מיניתם למעלה מ-30 שרים. אתם עשיתם את כולם נורבגים. לא היה בן אדם אצלכם פנוי להובלה. אתם נתתם למנסור עבאס 54 מיליון מיליארד שקל, ואתה מדבר עלינו. חבר הכנסת בליאק. אז לכן כל מילה שלך... עמדת פה, השר אמסלם לא הפריע, אנא. הרי אני שמעתי את השקרים שלך בשקט. ואיך פעם אמר לי לפיד, יושב כאן, בדיוק נכנס למליאה, מר לפיד, למה אתה מדבר ככה? למה אתה מתלהם, מקלל, צורח, מעוות את קולך, כאילו אתה עכשיו באיזה פרסומות של בירה? חזרת לימי המשחק שלך, שמעתי אותך שבוע שעבר. אומר לראש הממשלה, לא יקראו כיכר על שמך, לא יקראו רחוב על שמך, כאילו זה מה שמעניין אותנו. כנראה זה מה שמעניין את מר לפיד. כבוד לא מעניין. הדבר היחיד שמעניין אותו זה שיקראו כיכר על שמו, והוא עוד מתעלב ואומר, אתה משקר כמו שאתה נושם. הרי כל ערב אזרחי מדינת ישראל רואים את הלפיד והיפוכו. כל יום, דרך אגב, הבן אדם שמשקר הכי הרבה בפוליטיקה הישראלית מאז שאני מכיר אותה, זה מר לפיד. לא נפגשתי עם בן אדם שמשקר כל כך הרבה באותה דקה פעמיים. דקה, ולכן כל ערב אנחנו יושבים ומגחכים על המנהיג שלכם. הרי אתם יודעים את האמת. אין מילת אמת שהוא מוציא מהפה. אחת. כל יום, דרך אגב.